מהי זה צילום בשבילך? זה תצפית מעל הפיורד גיירנגר, וזה פשוט, זה עשוי בכזה טעם פשוט מדהים. הדברים האלה זה, זאת אומרת, המעקה עשוי מקבלים עדינים כאלה. לא בטוחה שאת יכולה לראות אותם. ותכף, הנה, וזו התצפית, כמו שאת רואה. איך הם סדרו מפל יפהפה מהמפלים שזורמים כאן. הנה, ככה הם סדרו את המפל, העריכו אותו כדי שאפשר יהיה לצפות בו. ותראי איזה יופי, פשוט יפהפה ועדין ומשתלב בנוף, פשוט נהדר.